אבל הנה זה מגיע. קרטיס קלי ופינקני, כדור הזה למעלה. ראשון אצל מכבי חיפה. לפינקני, בחזרה לשמחון לשלוש, תרשמו, בום, ראשון לערב. תלומיאו נעצר, פלייזר הולך עד הסוף, ושם כדור בפנים. ורגס. שוב למכבי חיפה לשלוש, בום, גרגורי ורגס, 8-2. איזו חטיפה. הנה בא גרגורי ורגס. מה הם למסור? מדהים. בום! עסק זמן. הופה! ווילגרס, 3 נקודות. אתם מצטרפים אלינו עם עוד בום של וויל גרייבס, עוד 3 שלו. את קריית גת, רוזנברג עם המסירה, שולמן ל3, פוגע, יפה. איזה יופי של סל, הנה עוד אסיסט של ורגס לווילי וורקמן. הופה! עסק זמן. שמחון, 2 שניות, מוציא די ברטלומיאו, זורק, נכנס! ג'ון די ברטלומיאו. קרטיס קלי, טוב, שולמן עם 6 נקודות ויש לו גם 4 אסיסטים, נכנס עד הסוף, והנה יש לו עוד 2 לשולמן, כבר 8. מחפש מסירה, מוצא די ברטלומיאו, בלייזר, יש לו מיסמץ', מוציא החוצה, שמחון, עוד הנעת כדור יפה, וויל גרייבס צולף. כדור החוצה, ג'סטין קרטר, גם הוא יודע לקלוע. ורגס, לצד השני, שמחון, עוד הטעיה אחת, שמחון לבלייזר, יופי של סל, פסק זמן, קריית גת. שמחון לבד, בום, עמית, שמחון. שעון ממשיך לרדת, וורקמן, ענת הכדור, וזה נכנס.